היי לכולם, היום אני הולכת לקחת אתכם למקום הכי ורוד, הכי מתוק והכי איני שיש בתל אביב. אני מדברת על הקונדיטוריה של אור שפיץ. היא רק בת 24, 266 אלף עוקבים. הצלחה מסחררת. חייבים ללמוד מה קרה פה. מוכנים? מחלקה ראשונה, מתחילים. היי לכולם, אני נמצאת עם אור שפיץ המדהימה שיש לה 266 אלף עוקבים באינסטגרם, עסק מקסקסג, והיא רק בת, בת כמה את? 23 וחצי, אבל אל תגלי. 20, אל תגלו לאף אחד, 23 וחצי. איך? מאיפה הכל התחיל? מאיפה? קודם כל אני רואה שאת מאוד אנרגטית וכולנו רואים את זה באינסטגרם. מאיפה הכל התחיל? מאיפה האומץ, התעוזה? טוב, האמת שתמיד תמיד אהבתי את כל עניין המטבח ולאפות וליצור, זה ממש גם תרפיה עבורי וגם סוג של אומנות. ממש מגיל צעיר? מגיל, וואו, גיל 7 הייתי מתלהבת לקשת עוגות עם אמא במטבח, אבל סבתא שלי ככה הכניסה אותי יותר למטבח שמסיימת בית ספר אחרי צהרון וזה, באה, לוקחת אותי, מערבבת לי, עושה, מקשטת איתי, יוצרת איתי, מאוד אהבתי את זה. רגע, מאיפה את בארץ? אני מחולון. אוקיי. אז תמשיכי, אז זה התחיל ממש מגיל צעיר. החוש העסקי גם ככה התחיל בגיל צעיר, שהייתי מוכרת עגילים לפופיק באינסטגרם, או מוכרת טייץ גלקסיה, או כל פעם משהו אחר. ובעצם בכיתה י"ב, זה ממש ככה פרח. אמא לקחה אותי לסדנת זילוף לכבוד יום הולדת 18. אוקיי. ובסוף, איפה סתם? כאילו, סתם אצל לא מישהי משהו בבית. אוקיי. ובסוף הסדנה נשארנו עם שתי עוגות שהיא עשתה ואני עשיתי. תהיה טוב, מה נעשה עם שתי עוגות? אנחנו כולה ארבעה אנשים בבית. ואז אמרתי, יאללה, אני אנסה למכור אחת באינסטגרם. העליתי אותה לאינסטגרם. וזהו. וקנו. אמרתי, מה כבר יכול לקרות? ואז התחלתי באמת לשים שלטים ברחבי חולון, בגני ילדים, בבתי ספר, הורים ראו, זה עבר מפה לאוזן. שזה התחיל באיזה גיל, כל הדבר הזה? 18, ממש כאילו תחילת צבא, תחילת שירות. כן, סוף י"ב, תחילת השירות הצבאי שלי. אוקיי. וזהו, פשוט התחיל לעבור מפה לאוזן, וגם האינסטגרם בדיוק היה בחיתוליו, לפתוח עסק באינסטגרם, זה לא היה משהו שהוא מובן מאליו אז. ממש. התחלתי להתגלגל ולהעלות תמונות, ואנשים מגיבים, ואנשים מזמינים, ואנשים אומרים לי בדיוק כזו אני רוצה, ואנשים מעלים לאינסטגרם של עצמם ומפרגנים, ולקוחות, ופתאום זה לא רק מחולון בת ים ראשון, זה פתאום מישהי באה מרעננה, ופתאום באה מירושלים, ככה, עושים פקק ברחוב בימי שישי, השכנים מקבלים את זה באהבה. ומפרגנים. מפרגנים. הקהל מפרגן לך ברמות שאני לא ראיתי, כאילו הטוקבקיסטים גם זה אגב? זה כיף. תראי, בכל מיני כתבות שעולות. תראי, תמיד יהיה את אלה שיפרגנו יותר ואת אלה שיפרגנו פחות. תמיד יהיה לאנשים מה להגיד, וזה בסדר. נכון. העניין הוא באיך להגיד. נכון, זה אני מסכימה. תגידי לי, מי מנהל באמת את העסק הזה? באמת זה אור שפיץ מנהלת מאלף ועטף? או שיש איזושהי יד מלמעלה חד משמעית? חד משמעית. כמובן שיש את אמא שלי שעוזרת לי ותומכת בי בכל העניין של החשבוניות ומשכורות, כי אני לא אוהבת להתעסק בזה. לא בא לי. Okay. בא לי ליצור, בא לי לרענן, בא לי לפרסם, בא לי להכין, בא לי לרקוח מתכונים חדשים. אני קודם אמרת לה, רק רציתי להכין עוגות. למה אני צריכה להתעסק בלסדר משמרות של לא אוהבת את זה? הבנתי. אז היא עושה את זה. אז רגע, אז עכשיו נגיד, בואי נסתכל רגע על העוגות שלך. Okay. מה יותר חשוב לך, העיצוב או הטעם? ברור לי ששניהם חשובים, אבל מה יותר? חד משמעית, אני יכולה להגיד לך שזה נורא טריקי. כי אם הקינוח לא יפה, את לא תקני אותו. נכון. אם הקינוח לא יתאים, את לא תחזרי שוב. נכון. אז חד משמעית, win-win situation, וחייב להיות 50-50. תתאמי את זה, ואז תגידי לי. עוד מעט אנחנו נעשה מבחן טעימות, אבל תגידי לי, כשאנשים, מה הפידבקים שאת מקבלת על ה... קודם כל, כמה זמן לוקח לך להכין כל דבר? אני יכולה להגיד לך קודם כל, שכשהיה פה ישיבה במקום, אז הייתי אוהבת להסתובב בשולחנות ולשאול אנשים איך היה להם ומה היה להם יותר טעים, ומה היה להם הכי פחות טעים, ממש ככה. והייתי מגיעה לשולחנות, ואת רואה, אמא ובת, דם, אותו דם, כל אחת אומרת לי משהו אחר. היא אומרת לי שהכינוח הזה ממש לא היה לה טעים, והוא היה לה נורא נורא מתוק, והבת שלה לעומת זאת.
אבא אותו ברמאות. או להפך, אבא ובן שיושבים כאן, האבא אומר לי, תקשיבי, אהבתי על זה, והילד אומר לי, לא, לא אהבתי את זה. למדתי עם הזמן בעיקר מפה, שבאמת על טעם וריח אין להתווכח, שבאמת יש מגוון שלם של דעות וטעמים, ובגלל זה כשלקוח מגיע אלינו ואומר לי, תגידי לי מה הכי טעים, אני אומרת לו, לא, תגיד לי מה אתה אוהב ואני אכוון אותך. הבנתי אותך. תגידי לי, תקופת קורונה עכשיו, מתי פתחת את העסק? דקה לפני הקורונה? תראי, פתחתי את העסק בדיוק בקורונה, ככה שאני לא יודעת משהו אחר. זה אנשים שצועקים לאור שפיץ ברחוב, כי היא סלבית מטורפת, כן. אנשים באמת לא מבינים שלפתוח בלב הקורונה זה לא לדעת משהו אחר. אם היום אני מבזבזת, למשל, 5,000 שקל בחודש על שקיות, יכול להיות שאם לא הייתה קורונה, הייתי מבזבזת רק 2,500, כי אנשים היו נשארים פה ולא לוקחים כל היום שקיות. או יכול להיות, תראי, כל המעמדים היפים האלה, זה מעמדים שהבאתי במיוחד לפה, שאנשים ישבו בכיף. היום אני לא משתמשת בהם, אני מוכרת בקופסאות, חד פעמי. אז לא, לא חשש, לא היה חשש, וואלה, הקורונה טורפת את כל הקלפים, השקעתי, יש ציוד. אני אגיד לכם פה החלק הטריקי. והצעירה? אני חתמתי כאן חוזה לפני שהתחילה הקורונה. התחלתי שיפוצים לפני שהתחילה הקורונה. אז לא יכלתי להגיד, טוב, יש קורונה, בואו נקפל. כבר השקעתי פה המון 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 כסף ומשאבים נפשיים. ברור. אמרתי, בואו ננסה, מה כבר יכול לקרות? אז מה עושים? מה עושים כשיש סגר? מה עושים? איך בעצם מסתגלים למצב? אתה צריכה להמציא משהו, לא? אז תראי, אני יכולה להגיד לך שלעולם לא עשיתי משלוחים לפני כן. אוקיי. אני תמיד בראש שלי הייתי נורא מקובעת, אומרת, זה מסובך, זה לא יגיע כמו שאני רוצה, לא. אוקיי. ולאט לאט כשהבנתי שיש סגר ואני משלמת פה שכירות, ואני לא יכולה להוציא את כל העובדות שלי לחלט. אוקיי. אמרתי, בואי ננסה לעשות משלוחים. והוצאתי מארזים במיוחד לתקופה הזאת. אוקיי. של דברים שהם עמידים יותר, של מאפים, של עוגיות, של עוגות, של דברים שיכולים לעמוד במשלוח. אני גם רואה שזה יוצא בצורה מאוד יצירתית. אני מסתכלת פה לי. על הסלסילות האלה. יש הרגשה של חול. זה חשוב לי מאוד, בטח בתקופה הזאת, כשאין חול, לתת את התחושה הזאת פה. מה שלא סיפרנו לכם זה שחוץ טעימות שיש כאן, אנשים באים לכאן להצטלם בשביל סלפי באינסטגרם. אז יש כאן כל מיני מקומות שמי שנמצא באינסטגרם מכיר כבר בעל פה ויודע, אוקיי, אור שפיץ. עכשיו, מה עם הוורוד? ורוד, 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 ורוד. זה מהמם, אבל למה דווקא ורוד? אני חושבת קודם כל שוורוד זה סוג של התבוננות על החיים, על המצב, אופטימי, שמח. זה צבע שהוא טעים. אפשר ליצור אותו מפטל, מקסיס, מיתות, ברור. הרי כשאת עושה עכשיו... למה שוקולד? יש לך את החומים. לא, אני אומרת שוורוד זה צבע שהוא טעים. בסדר, מה, אני אעשה מקום חום? לא. וורוד זה יותר יפה. תרגי. חום וורוד. אז זה וורוד לנצח אור? עד שם אחד אני אקום בבוקר ותשתבש עליי דעתי. בינתיים כן. הבנתי. תגידי לי, יש לך בן זוג בחיים שבעצם, לא? יש לי פה ידיעה, מרעישה. יש לנו פה רווקה מבוקשת. אם עושים תוכנית הרווק או הרווקה, אפשר לקחת את אור שפיץ. מכירה את התוכניות האלה? בטח. יופי. אז אור, קודם כל היה לי ממש כיף לדבר איתך. תודה. ועוד מעט אנחנו נעשה מבחן טעימות. יאללה. וגם תראי לנו את המשלוחים המדהימים שלכם. יאללה. וכבר חוזרים. אור, בואי תסביר לנו מה הקונספט של הסלסילה הזו. טוב, הסלסילה הזו בעצם נולדה מזה שאי אפשר לשבת כאן. Okay. ובאמת רציתי משהו שמרענן, מגניב, המון כבר עשו את זה, אבל אני הלכתי במיוחד לתופרת שתתפור לי מפות ורודות. כמובן, ורוד. הכנסתי פרחים ורודים בשביל שזה יראה הכי חול ופיין שיש. ובעצם היא לא עולה כסף, משתילים אותה, מחזירים אותה. היה ממש 2 דקות מכאן, אז אפשר ללכת לשבת. מהמם. אנשים עושים לי תמונות מדהימות עם הסלסלה. וזה פשוט מושלם. אורוש, תגידי לי, איך זה בגילך? בואי נחזור רגע ליום שהחלטת שאת פותחת את העסק. בכל זאת, יש חששות, את צריכה לקחת הלוואה, את צריכה או הון או איזשהו משקיע שצריך להשקיע כאן, את צריכה בכל זאת לעשות ולדעת שיהיה איזשהו רווח, ואת לא יש את עסקים, ואת רק התגייסת. איך, אני רוצה שתפרטי לנו על זה, שתספרי לנו על זה. אני יכולה להגיד לך שכשהתגייסתי והייתי חיילת בגיל 18, 19, 20, לא הייתי אשת עסקים עדיין.
הייתי, לא היה לי פודקאסטים מסודרים, לא הבנתי את המשמעות של הדברים האלה, אבל לאט לאט שאת עובדת, ואת רואה, את חושבת שאת עושה המון המון כסף, ואז את אומרת, רגע, על זה השמנת, על זה החלב, לא נשאר לך כסף ביד. את מבינה שאת חייבת יועץ עסקי, ובשביל להתקדם ולפתוח, את צריכה תוכנית עסקית, את צריכה באמת להיות אשת עסקים בשביל. ושבוע לפני שפתחתי פה, הלכתי להתייעץ עם מישהו, שהוא מסעדה נורא דגול ומוכר. אוקיי. וכשבאתי ואמרתי לו, וסיפרתי לו, הוא לא הכיר אותי לפני. המקום כבר מוכן, עומד שבוע לפני פתיחה. כן. אומר לי, אני מציע לך לקפל הכל, אם עוד לא פתחת, לחזור הביתה. די. ולא לעשות את זה. אני אומרת לו, תקשיב, אתה לא מכיר אותי. יש לי המון רעיונות, חשבתי כבר על דברים. גם הכל כבר מוכן. המקום מוכן. אין בך שום דבר מיוחד, חבל, את סתם תעשי לעצמך פדיחות. איזה מוריד, איך מתמודדים עם זה? חזרתי הביתה מראשון, בוכה, נוהגת בוכה. אני מתקשרת לאמא שלי בוכה, אומרת לי, אור, תעצרי בצד שלא תעשי תאונה. ככה. ואז אמרתי לעצמי, אור, יש כל כך הרבה אנשים בגילך שכן ניסו. חלקם הצליחו, חלקם לא הצליחו. אני לא מדברת רק על עולם הקונדטורה, אני מדברת על כל מיני פנים בעולם העסקים. ואמרתי, טוב, ורוציתי את הכסף. אני כן מאמינה שזה ילך, בואו ננסה. אני בגיל 21 עברתי לגור בבניין בתל אביב. אמא שלי אמרה לי, אור, אנשים לא יבואו ויעלו לקומה 30 בשביל לקחת עוגה. לא כדאי לך למצוא בתל אביב חנייה זה סרט, אל תעשי את זה, ננה. את כל העלים, כל הלא לא לא. תקשיבי, אני הייתי גרה לאט תחנת רכבת, אנשים היו באים מחיפה ברכבת לקחת עוגה ולחזור ברכבת. עלו לקומה 30? עלו לקומה 30. ומאז אמא שלי אמרה, אוקיי, הילדה הזאת יודעת מה היא רוצה, אני אתן לה. ומאז היא רק תומכת ומחבקת ועוזרת. מדהים. ואני חושבת שבאמת כל אחד בגילי, או אפילו יותר צעיר, זה מעורר השראה, הלחץ והאטרה והלעסוק ולעשות. חייב שיהיה לו מישהו צמוד שיתמוך בו, אחרת נפשית זה קשה. זה קשה. את חושבת אבל שהדור שלכם, הדור הצעיר יותר, זה שונה בגלל המצב של כל המדיה החברתית והתקשורת והאינסטגרמים. זה נותן איזשהו יותר ביטחון בעולם העסקים? יש איזשהו קשר? חד משמעית, כן. אני חושבת באמת? שאם פעם היית צריכה להשקיע כסף על לשים הודעה בעיתון, להשקיע כסף על לפרסם את עצמך, היום, את יכולה לעשות את זה בחינם, יש לך חלון ראווה אינסטגרמי שהוא מדהים. בחינם לגמרי. את יכולה לפרסם את עצמך מלשבת בבית בחולון, אני מגיעה לאילת כי אני מפרסמת עצמי באינסטגרם. והיום גם הבני נוער מבינים את זה. אני רואה המון בנות מקסימות, בנות 14, שבאות הפעם ואומרות לי, אנחנו מוכרות עוגות דרך האינסטגרם בשכונה. וזה מאמן, מדהים, נכון, זה מדהים. נכון, יש מקום מאמן. לכם. תגידי לי, אז מכמה עוקבים התחלת? התחלתי מלהיות נורא לא אינסטגרמית, אגב. אני פתחתי אינסטגרם וחברות שלי היו מתעצבנות עליי שאני מעלה תמונה ויוצאת ולא עושה לייקים. לא כל כך הבנתי את הקונספט. היום אני יותר מבינה. הבנתי. כשהתחלתי, זה מצחיק, הייתי מעלה תמונות של עוגות והיו יורדים לי העוקבים. היום אני עולים. אבל גיליתי את זה בגיל ככה נורא צעיר ומאז רק פרחתי שם. היום אני עומדת על 266,000 עוקבים. זה מאמן. שזה כמו חממה קטנה שלי שכולם נורא מפרגנים, שולחים הודעות ומדברים. זה כוח עסקי עצום. וואו, וואו. זה כאילו, זה הרבה יותר מכל דבר אחר. וואו, לגמרי. תגידי, איפה את רואה את עצמך בעוד 10 שנים? אני לא אוהבת לענות על השאלות האלה. לא אוהבת? כי אני מפחדת שאני לא אהיה איפה שאמרתי, ואז סתם יהיה בושות. את אומרת, אני זורמת עם החיים. יש לי מלא תוכניות בלב, אני אעוף איתם ואתם תראו. תגידי, יש אמונה בלמעלה, ביושב למעלה? ברור, הנה האמונה שלנו, יאיר המשגיח כשרות שלי, תצלמו אותו. היי יאיר. אז קודם כל, המקום כשר, רק שתדעו. יפה, אור, שמחתי מאוד. לדבר איתך ולראיין אותך, ואנחנו הולכות למבחן טעימות, כן? יאללה, הכי חשוב. יאללה, בואו. תראה את התור של האנשים, אופיר. שלום. קודם כל, זה המקום. זה מקום הסלפי המוכר והידוע שכל מי שנמצאת באינסטגרם יודעת ומכירה ורוצה. זה המקום. ועכשיו אנחנו הולכים למבחן טעימות. החלק הקשה של היום מגיע, אני צריכה לטעום ולהגיד מה יותר טעים. אז יאללה, אורוש, מה את ממליצה לי? מה אני הולכת לטעום? קודם כל, אני נורא אוהבת לשאול את הלקוח מה הוא אוהב לכוון. אז בואי תגידי לי מה הטעמים שאת יותר מתחברת. אני שוקולד, אני אישה של שוקולד. איך את עם לימון? לימון עם מרנג, סבבה. תארת לימון זה הקינוח האהוב עליי. יאללה. שתדעי. ייי. הוא עם מרנג רך מעל, חרוך.
כמו שציינתי, המקום כשר. בורא מיני מזונות. הלכתי להביא כפית, היא כבר אוכלת. מה, אתה רואה מה? מאמן. יש לך כאן את הקינוח, פררו רושה, עם הדקואז' מתחת, עם האגוזים. יש פה ממש כמה שכבות של שוקולד. היא מברכת. אני צדיקה נפטרת. מרגישת את השוקולד, הגנש המוקצף, את האגוזים בתחתית. זה גם מלא. זה גם ממש מלא, כאילו בלי שכר. אפשר לטבוע. כן. זה מחליף לי ארוחת צהריים בוקר וערב. וככה היא נראית. תן לי מלא חצקונים בפנים. ראיתי שיש לך פה משהו לקלה. רוצה להראות לנו את זה? הקלה, הוא נוצר בעקבות הקורונה, והשם הוא בגלל הקורונה, בגלל כל הקלות שביטלו להם חתונה, ולמרות הכל הן נשארות אופטימיות. הקלה. אני חושבת שיש פה איזשהו משהו נורא מנחם, בזה שאם אין לך אירוע, לפחות אתה מביא הביתה משהו שנותן לך את ההרגשה של אירוע שהוא וואו. אז יש כאן את הקלה. למה? זה קל בקלוריות או שזה... ממש לא, זה לבן, אז אמרתי קלה. יש פה גבינה אפויה, שונתי שוקולד לבן, קינוח מאוד עדין, יחסית. פחות מושחת כמו כל מה שיש כאן, צריך לתת בו ביס. מרגישים את השוקולד. שוקולד לבן, כן. אור, עברת את מבחן הטעימות בהצלחה. וואו! מהמם, טעים, כיף. שמחנו מאוד להיות כאן איתך. תודה רבה. אז אין ספק שהייתה לנו תוכנית ברודה, מתוקה, כיפית, טעימה. עכשיו אנחנו הולכים למקום הבא, לאומנית של עוגות שהולכת להראות לנו יצירות מופת, ושוב פעם, הכל במדיה החברתית. אז מיד חוזרים. תקופת הקורונה, אין ספק, היא תקופה מאתגרת שפגעה בהרבה מאוד עסקים קטנים. אבל היום אנחנו הולכים לראות משהו אחר, דווקא עסקים קטנים שפרחו בתקופת הקורונה. ואני מדברת על המתוקים והמאפים והדברים הטעימים והקטנים. נמצאת איתי היום מירית מסוויט ארט. היי מירית, והיא קונדיטורית. היי, שמכינה דברים מהממים. אני עוקבת אחריה באינסטגרם ופשוט נפעמת, ואתם הולכים לראות כאן דברים שהכל היא הכינה 10 אצבעות, ממש אומנית. תודה. איזה כיף. אז בואי ספרי לי קצת. עכשיו בתקופת הקורונה, פשוט החלטת שאת מכינה עוגות ודברים? לא. אני קונדיטורית כבר כמה שנים. למדתי גם אצל אסטלה. ובתקופת הקורונה, פשוט שבועיים אחרי שהתחילה הקורונה, היה לי גל בקשות של דרישות של חגיגות ימי הולדת, שלא ניתן לחגוג בגלל הסגר. בגלל הסגר עם כל החברים. ובאמת התחילו לבקש הרבה מארזים זוגיים וקצת יותר ל5-6 אנשים. פשוט זה בעצם מילה לאנשים איזשהו חוסר בתקופה שהם לא יכולים לצאת ולבלות, ובעצם הם היו צריכים איזשהו משהו ככה מרענן ויפה ומיוחד. כן. זה מה שאת הרגשת? ואז החלטת ללכת על זה בכל הכוח? כן, ופשוט זה מה שנתן לנו להמשיך ובשביל לשמח את האנשים שמאוד חשוב לנו. איזה כיף, אז בואי תסבירי לי, מה יש לנו במארז זוגי למשל? אז יש פה 3 צנצנות של מוסים בטעמים שונים שניתן לבחור. בנוסף, יש מארז שהוא קצת יותר גדול, עם גם יותר דונצים, קרם בולה, מקרונים. הכל לפי דרישות הלקוח. תגידי, אם יש לי מחר בת מצווה לבת שלי, אוקיי? כן. ואני רוצה משהו ככה ורדרד ומיוחד, יש לך דוגמה להראות לי? כמובן. יאללה, איזה כיף. בואו נדבר. זה עוגת המצווה. וואה. כמובן שאפשר בכל צבע. הכל אכיל? הכל אכיל. כמה שכבות יש פה של עוגה? זה בעצם מוס בקוטר 16. כל זה מוס? כן, בגובה 20. וואה. איך זה לא... זה לא נופל. זה לומדים. זה הסוד. אוקיי. הכל אכיל, גם הכתר? כן, גם הכתר הוא משוקולד. מהמם. עם קצפת. כמה דבר כזה עולה לי? 400 שקלים. אוקיי. אבל אני מניחה שיש גם הנחות קצת. כן. אוקיי, מעולה. יופי. עכשיו תגידי לי, בני נוער, כולם היום, את יודעת איפה הם נמצאים? בטיקטוק. אז אני רוצה עוגת טיקטוק. אני רוצה עוגת טיקטוק. בא לי ככה שלא רק יעשו את התנועות, אלא גם לאכול את זה. יש לנו גם עוגת טיקטוק מיוחדת. די. יש עוגת טיקטוק, חבר'ה. באותה סגנון. והיא גם אכילה? הטיקטוק אכיל? הטיקטוק עצמו, הדמות אכילה. לדעתי בני נוער ישר הדבר ראשון ש... כל העוגה עצמה אכילה.
הכל התחיל. זה הדבר הראשון שהם יאכלו זה את הטיקטוק הזה, או אם ירקדו איתו עד שהעוגה תיפול. אבל את יכולה גם ליטום. ליטום? מה את נותנת לי ליטום? מה שבך. יו, אני הולכת להשמין הפרק הזה, ביג טיים. אני אתאם, אני אקח מכאן כדי לא להרוס, אני אתאם את זה. מה זה? בעצם שוקולד לבן עם תמונה אכילה. אוי, מתוק, מתוק וטעים. תקשיבי, וגם המקרונים את הכנת אותם? כן. כמה זמן לוקח לכן כזאת עוגה? שעתיים. שעתיים? זהו? היה לוקח לי שבוע וגם, וזה היה נופל בסוף. כאילו, בואי. את אחר כך צריכה ללמד אותי איך להכין, את הדגימי לי. יאללה, מכיף. יאללה, איזה כיף. אז עוד מעט יש גם הדגמה, אז תישארו איתנו. עכשיו יש לי, נגיד שלאימא שלי בת 60, ואני רוצה לחגוג לה עם עוגה מיוחדת, משהו גם עם פסוקים מהתורה, משהו ככה תורני, נחמד ואלגנטי. אז יאללה, נביא לך אותה. איזה כיף, תראו, הכל ככה, אני רק עושה ככה, כמו מרי פופין. טק, טק, יש לי עוגה. או, וואו, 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 וואו. תקשיבי, זה מהמם. תודה. וואו, מזל טוב. מלכה, כנראה זה... כמובן שכל אחד בוחר את הכיתוב שלו, את מה שהוא רוצה שיראו, איזה קטר, סוג. וואו, הקטר מהמם. גם משוקולד? כן, הכל משוקולד. וכל זה שעתיים? שעתיים, גם את השקטר, גם את ה... כן. וואו, אני בהלם. מירית, זה מדהים, את פשוט תודה, אומנית. תודה. זה מקסים, זה נראה... מה המוס כאן? זה מוס בנים? זה מוס קינדר. קינדר בואנו. ממש טעים. אוי, אוי ואבוי לשיניים, אוי ואבוי. אבל אין מה לעשות כשרוצים משהו מנחם ומשהו מפנק ואירוע. זה, תראו, יש כאן, אם אפשר להתקרב ולצלם, יש כאן בעצם את אשת חיל. אשת חיל ב... על שוקולד? כן. על שוקולד לבן. תמונה אכילה עם שוקולד. זו תמונה אכילה עם שוקולד של אשת חיל. תקשיבו, זו המתנה המושלמת. באמת, אני לא צוחקת. עכשיו כשאי אפשר לחגוג ואי אפשר לצאת למסעדות ואי אפשר אירועים, זה פשוט מקסים, מישהו שמקבל כזה דבר, זה מרים לו את האירוע. מאוד מאוד, אנשים ממש מתלהבים ושמחים, וזה עושה להם את הכל, וים פרגונים. הבנתי, ובואי נלך לדבר הכי פשוט, שאולי הייתי צריכה לבקש אותו מההתחלה, יום הולדת. תני לי איזה דוגמה לעוגת יום הולדת ככה, מפוארת שעשית. יאללה. אז זה תמיד אפשר לגוון בימי הולדת, ובואי נראה מה מירית. וואו. זה עוגת יום הולדת. תקשיבו, אתם קולטים מה הולך פה? מוס פרי רושה. אלו דפי אורז אכילים. טוב, אני מותר? בכיף. זה, אני פשוט מפחדת להרוס, לא נעים. לא נעים, אבל אני מתגברת. רגע? וואלה. אכיל לחלוטין. אכיל לחלוטין, טעים, נחמד. תקשיבו, המקרונים כאן מעולים. כתוב כאן Happy Birthday. וואו, מה צריך יותר מזה? מה צריך יותר מזה, תגידי לי? וכל זה עבודה, את אומרת, לא... כל זה עבודת יד. כמובן שלומדים לאט לאט להכין את זה. הייתה לך איזושהי הזמנה מיוחדת, שאת זוכרת איזשהו סיפור מיוחד, או משהו שככה אנשים נורא התרגשו לקבל את העוגות האלה, שזה נורא שימח. זאת אומרת, אני מדברת על תקופת הסגר המלא כן, שהיה. כן, לסגר. לא הזמינו עכשיו? במיוחד לאנשים שהם... לא יכלו לצאת מהבית, אנשים מבוגרים, והיו מאוד עצובים. והזמינו להם, וממש שמחו אותם. זאת אומרת, קיבלת פידבקים? מאוד. מקסים, מקסים. זה ממש כיף לקבל כאלה תגובות. וואו, איזה כיף. אז הנה, אז הקורונה זה לא הכל רע, גם יש דברים מאוד מתוקים. ועוד מעט שאנחנו נחזור, מירית גם תראה לנו איך מכינים את הדברים המאמים האלה. עכשיו הולך מאוד עוגות מספרים. נכון. מה את אומרת? תדגימי לי? יאללה. יאללה. אז עוד מעט חוזרים. היי, ואיזה כיף שחזרתם אלינו. אני נמצאת עם מירית מסוויט ארט. ומירית, היום עכשיו הולכת להדגים לנו עוגת מספרים, נכון? נכון. אז מה את הולכת להכין לנו? אז החלטתי על עוגת מספרים של ערוץ 20. אופה! איזה כיף. לפי הספרות. נהדר. תגידי, מירית, יש לך ילדים? כן, יש לי ילדה בת שנתיים. איך היא מתמודדת עם כל המתיקות? זהו, שאחת המילים הראשונות שהיא אמרה זה היה קרם בורלה. אוקיי, חלק אומרים הבאים, אבל חלק אומרים קרם ברולה. נהדר. טוב, אז את אמרת לנו שאת הולכת להכין לערוץ 20 בעצם את הלוגו. כן. בעוגת מספרים. חבר'ה, יש למה לצפות פה.
בואי תראי לנו. אז בעצם אנחנו מדפיסים... אני אגב גרועה בכל מה שקשור לאפייה, אז אני ממש אשמח לראות וללמוד. מדפיסים עם דף A4, עם הספרות, או עם אות, מה שרוצים. אוקיי. ובעצם אנחנו מתחילים עכשיו את הבצק, שזה בצק שקדים, בצק פריך. וואה. אוקיי? בכיף. אנחנו שמים קמח. דיאטה לא יהיה פה בתוכנית הזאת, חברים וחברות, מי שהיום צופה בנו, אין דיאטה, רק מתוק. קמח וחמאה. חמאה. כמה גרם חמאה אתה? 220. 220, אוקיי. ואנחנו מרגלים. ישר את מפעילה? כן. אוקיי. לאט. לאט ובטוח. עד שיהיה לנו מרקם של בצק פירוי. אוקיי. מעולה. כמה זמן בערך את מערבלת את זה? שתי דקות. את לא ממיסה את החמאה לפני טיפה? לא, החמאה צריכה להיות קרה. צריכה להיות קרה? צריך לחתוך אותה בקוביות ולהתחיל להיות קרה. אחת הטעויות הגדולות שלי, שאני שמה במיקרו את החמאה, ואז אני מתחילה את הבצק. אז לא. אז לא, אז לא. הבצק צריך להיות קר. עזבו אותי, תקשיבו לה. אוקיי, זהו, סיים? בעצם הבצק, המרקם הוא פירוי. ממש כמו חול כזה. כן, כמו חול. קצת דביק, אבל לא מעבר. ואנחנו מוסיפים פה אבקת סוכר. אוקיי. 160 גרם. ואבקת שקדים. אפשר לראות את המתכון. 50 גרם. המתכון וכל שלבי ההכנה נמצאים אצלי באינסטגרם, Sweet Art Merit. אוקיי, יופי. ניתן להיכנס ולראות. אוקיי. ואנחנו ממשיכים. אז יש לנו את כל היבשים ביחד, מערבלים אותם. נכון. ועכשיו את מוסיפה את ה... מיד מכניסים את הביצים. מיד, לא מחכים, אוקיי. כמה שניות. רואים שזה... רואים שזה קצת התערבב. ומכניסים את הביצים. זאת אומרת, בצק פריך קלאסי. כן. יופי, מהמם. מקסים. אוקיי, כמה זמן עכשיו אנחנו מחכים פה לירוק? שתי דקות. ממש שתי דקות? נהיה בצק. אוקיי. אז זהו, הבצק שלנו מוכן. תגידי, מירית, כל החיים, זה מה שרצית לעשות, זה היה חלום להיות קונדיטורית? זה היה תחביב מאוד כיף שאני אוהבת לעשות, ואיכשהו הקורונה הקפיצה את זה למעלה. למקצוע. למקצוע במשרה מלאה. הבנתי, אז יופי, זה כיף לשמוע שבין העסקים העצמאיים והקטנים, גם בתקופה כזאת של קורונה, מצאת את הדרך להצליח נכון, בעצם. כן. כל הכבוד, זה יפה מאוד. תודה רבה. אז אוקיי, אז מה אנחנו עושים עכשיו עם הבצק שלנו? אז אנחנו מוציאים אותו. ומתחילים ללוש או מה? ומעבירים אותו למקרר לחצי שעה. חבר'ה, אתם צריכים לתת לבצק לנוח לחצי שעה. תראו איך אני מדברת כאילו אני מומחית בבצקים ובלישה. זה לא המצב בכלל. כמה טוב שיש את מירית, כאילו. טוב, אז הבצק שלנו מוכן? כן, הוא מוכן, okay. הוא היה חצי שעה במקרר, ועכשיו הוא כבר יציב. ואנחנו שמים אותו בין שתי ניירות אפייה. ופשוט משטחים אותו. אוקיי. עד איזה גודל את צריכה שהוא יהיה משותח? כל ממש כל הריבוע של הנייר אפייה? בדיוק, שייכנסו לי פה שתי הספרות. תגידי, אני יכולה להכין את זה יום קודם, ואז אפשר להכין את זה יום, כאילו ערב קודם, ואז להוציא את הבצק, או שצריך באותו יום חצי שעה? אפשר, ניתן יום אחד לשמור במקרר. יום אחד? אוקיי. זה לא משהו שאפשר להכין אותו, להקפיא, ונגיד אחרי כמה ימים לבוא ולהכין. אפשר גם להקפיא. אפשר? ניתן להקפיא. אוקיי, זה רעיון, זה רעיון נחמד. אוקיי. אז הנה, את מפתחת לנו את כל הדבר הזה, עד לכדי ריבוע שלם. כן. אתם שמים לב, כל הזמן יש לי מילים מקצועיות, רציניות, למהלך ההכנה. מזל שאני פה, פשוט מזל, נכון? ברור. אוקיי, וואו, איזה יופי. עד שהוא מגיע. עד שהוא מגיע ממש לפינות הקטנות. וצריך להיות בחצי סנטימטר. גובה, אוקיי. ברור בשביל. יפה, אז עכשיו אנחנו מתחילים להכין את הלוגו כן. של ערוץ 20 בצורה של עוגה, של עוגת מספרים. זהו, זה בעצם מוכן לנו. אוקיי. מה עכשיו? שמים את המספרים? כן. אוקיי.
מניחים את הדפים. אוקיי, נהדר. צורה מדויקת. ככה. ועכשיו אנחנו חותכים את זה לפי הספרה. לפי הספרה, אוקיי. עוברים לפי הקווים. תקשיבי, זה אחלה פעילות גם עם הילדים בבית. מאוד. את יודעת? נגיד אם יש לילד יום הולדת, אז אתה רוצה להכין לו עוגת מספרים, אז אתם מכינים יחד. נכון. זה ממש נחמד. רק את החיתוך פה באמת צריך איזה מבוגר ש... שיעזור ו... גם אפשר לעשות את זה בצורת לב, בצורת כתר. הבנתי. בעצם מדפיסים על הדף כל מה שבא לנו. מה שבא לנו. בעצם הדף הוא השבלונה. הבצק הוא גם מאוד נוח לעבודה, הוא לא דביק. ממש. אני רק אראה לכם. אתם רואים? זה הבצק. והוא מורח ונעים ומריח טוב. נהדר. אז הנה כבר יש לנו את השתיים. ותכף יהיה גם את האפס. 20. אבי שמיט המנכ״ל יהיה ממש מבסוט שהלוגו עכשיו כן. פה... כן, תביא לו גם עיתון. אני אביא לו. ואת רוצה לנסות? יאללה, תביא. אוקיי, בוא נראה. הנה, כבר פדיחה, אבל לא התחלתי. כבר אני הורסת. אלוקים שיעזור. כולה ביקשה ממני לחתוך, לא עכשיו דוקטורט. לחתוך. מהמם. זהו, אנחנו מרימים פה את זה. אני אתן לך להמשיך. נראה לי זה רעיון יותר טוב. ו... גם את זה. יופי. ויוצא לנו אספה. וואו, תקשיבי, זה מושלם. אנחנו מרימים. תני לילדה שלך אחר כך לשחק עם המצק. שנשאר. ולתנור. אוקיי. כמה זמן את מכניסה את זה לתנור? 20 דקות על 200 מעלות. אוקיי. עד שזה מזיב מסביב. אוקיי, אז את כל השאריות של הבצק אספת, ובעצם ראיתי שהכנת עוד פעם את אותו תהליך שעשינו. נכון, אז אנחנו מכינים עוד שכבה של בצק, ואז אנחנו בעצם שמים את הספרות 20, על זה קצפת שעכשיו אנחנו מכינים, ועוד פעם את הספרות, את הבצק, ועוד פעם קצפת. אוקיי, זאת אומרת שיהיה לנו שתי שכבות של הספרות ושתי שכבות של קצפת. נכון. אוקיי, מעולה. אז איך אנחנו מכינים את הקצפת? אז יש פה שמן מתוקה, 500 גרם. אוקיי. אני שופכת אותה. אוקיי. שמנת חמוצה. הכל ביחד. ואינסטנט פודינג, שתי כפות. מעולה. ואנחנו מקציפים. עכשיו תקשיבי, הלוגו של ערוץ 20 הוא כחול. אוקיי. כחול ולבן. אז הנה, הבאתי פה צבע מאכל ג'ל, ואנחנו נטבע אחר כך את הקצפת. אני אראה לכם איך עושים את זה. מעולה, יופי, נהדר. אז חזרנו, ועכשיו אנחנו בתהליך הרכבה. אני חייבת לציין שהיה... קרייסיס קטן שאני כמעט גרמתי לה, אבל ברוך השם, לא הראה שום נזק. אז עכשיו תראי לנו בעצם את תהליך הזילוף. אז בעצם אני לוקחת פוסק זילוף עם צנטר עגול. אוקיי. מה הקוטר של הצנטר למטה? את יודעת? יש כמה סנטימטר? סנטימטר וחצי בערך? כן, משהו כזה. משהו כזה. אוקיי. ואנחנו מכניסים לפה את הקצפת. בצורה כזאת. אוקיי. ומזלפים בעיגולים. וואו. בצורה כזאת, אחידה. הבנתי. מסגרת ואז בפנים. הבנתי. זאת אומרת, את לא ממלאה את הכל, את ממלאה רק את המסגרת. לא, הכל. אני פשוט מתחילה מהמסגרת, שזה יהיה ישר ויפה מסביב. חפושה מהר. היה לוקח לי שבוע. מאמי שלי לא היה לוקח לי שעתיים, שבוע.
רק לא, לא לשבור את האלה, את, ה, את המספרים, שם ישמור. אוקיי. ושוב, בחיצוני. איזה יופי. והצבע, הוא נותן לזה ממש ככה. כן, הצבע מאמן. ממש מאמן. חגיגי. איזה יופי, ממש צריך הרבה סבלנות וגם קצת כוח בידיים, אני רואה. כן. אפשר להפעיל פה בשלב הזה את הבעל. להגיד לו, היי מאמי, בוא תעזור לי רגע. בואי לתת לו. תתלף, תתלף, מה קרה? ואנחנו מוסיפים פה עוד תוספת קינה. בסדר. וככה עם המלח. ומעל זה אנחנו מוסיפים את השכיבה השנייה של הבצק. שנמצאת בתנור. כן. אוקיי. צריך לתת לה כמה דקות להתקרר או ישר מהתנור? להתקרר. להתקרר ואז טיפה? אפשר כבר למרוח. אוקיי. בסדר גמור. צריך באמת הרבה סבלנות. חברים, מי שאוהב להכין עוגות, אז זה לא קשה ופשוט הרבה סבלנות. וכלים. ממש קלים. צריך איזה סושף שככה ישטוף את זה. את רוצה לנסות בעצמך? יאללה, תביאי, ננסה. חייבת לאור ה... שתראי שזה מאוד קליל. זה ממש קליל, חבר'ה. נורא. אפילו אני מצליחה את זה לא להרוס. איזה יופי. וואו, כישרון. אני חושבת שאני ממש כישרון. אני אתן לך להמשיך. תודה. איזה יופי, נהדר. פה בינתיים, אם אתם רואים, אז הכינה מראש את מה שהולכים לקשט איתו, כדי שכל התהליך של ההרכבה יהיה יותר קל. ושוב אני מדברת, כאילו אני נורא מקצוענית, וכאילו אני זו שמכינה, אבל... את זו שתקשטי. אני זו שהקשט. או, סוף סוף יש לי איזשהו תפקיד נהדר. בזה אני טובה. צריך גם להשאיר לשכבה מלמעלה. נכון. נכון? אנחנו עושים כפול. להשאיר לשכבה מלמעלה. עושים. קצפת לנו... כפולה, וזה יספיק ל... לפעמיים. אוקיי, יופי. אז עכשיו בואי נביא את ה... מהתנור. זה כבר הצטנן. כן. יופי. כבר קרים. מעולה. יופי. ועכשיו אנחנו בעצם מניחים את זה מעל זה. אני לא אגע הפעם. פעם אני לא לוקחת סיכון. אנחנו באמת מעבירים את זה בעדינות. מהמם, ממש מהמם. וממשיכים. עברנו את זה בשלום. עכשיו היא שוב תמשיך לזלף, ואנחנו מיד חוזרים. אוקיי, אז עכשיו הגענו לשלב הקישוט? כן. אז זה את נותנת לי את ה... זהו, זה היה את שאלה חופשית, מקשטת. טוב, בסדר, בוא נראה. ניקח כל מיני דברים. דווקא עיצוב אני אוהבת מאוד. כל הנושא של עיצוב בבית זה... גם אפשר לקשט את זה עם פירות. או, זה נחמד. פירות זה טוב. זה בריא יותר. כי יש הרבה סוכר בכל הדברים האלה. אני בכלל לא אוהבת פירות. אני ממש בבית, אני אוכלת... אני אוכלת תפוזים הרשמית של הבית. יו. מתה על זה. אני ממש אוהבת פירות הדר, חולה על זה. אז עשיתי את זה קצת יותר לבנוון, אני ככה יקהה את זה טיפה. וואו, תקשיבי, לילדים, זה כאילו הם לא רוצים כלום, הם מבחינתם קיבלו... עוגה מושלמת. עוגה מושלמת. של ממתקים, פרר רושה, נשים להם גם... אוריאו. אוריאו. הילדים שלי משוגעים על אוריאו, תקשיבי, זה הדבר שהם הכי אוהבים. אז, אבל אני מרשה רק מדי פעם. אבל בעלי לא מקשיב לי, והוא זה שקונה בסופר. אז תמיד יש אוריאו בבית. כן. תשימי להם גם ביצת קינדר. בואי, כאן, על זה? כן. בואי, עכשיו בואי תעזרי לי גם, שנראה ככה את היד שלך. פשוט מניחים מה ש... איך שמתחשק, מה שבא לנו. מה שבא לנו, העיקר שזה ייראה מלא. ייראה מלא, וגם שאנשים באמת יאכלו מזה. נכון. יש לך פה גם רצות שוקולד לבן. ואצבעות. ותוך כדי שמירית מקשטת לנו את הלוגו של ערוץ 20,
אנחנו בעצם סיימנו את התוכנית מחלקה ראשונה היום, שהייתה מאוד מתוקה, התחלנו אותה בוורוד, ואנחנו מסיימים אותה עם הלוגו של ערוץ 20. אז מירית, תודה רבה. תודה רבה. אני נהניתי מאוד ולמדתי, ועכשיו הגיע הזמן לקחת את זה לירושלים. יש לך מכסה? כן, בוא. ולהביא את זה לערוץ? אז רגע. מורזת לך את זה. אז שיהיה לנו בתיאבון. תודה רבה. ומחכים לכם בתוכנית הבאה.